כולם משתחווים כי זה נחליאל בנות מתכוננות להכתרה הולך להיות צצה מזוודה נמרת שלא מגיע חמש של כניסה כולם באווירה רגליים באוויר כי הערה עם נטעים ועם מאורות כולם באות להכתרה של הצמחות הכתרה כולם באות יום בעיר הכנו צ'יפ פתאום נשרף הסניף יש קבוצה אין מדריכה תמר בכלל ישנה שיחות הליכוד סליחה זה יצא בלי כוונה הולך ברחבה פתאום נתקף הפריזי בלי פגע גגה פריזי פגע בה פנטי פגע זה פגע לי ברגל התעסקת עם קשת איך פחדת לגשת נחליאל איך שאנחנו אוהבים אותה הקבוצה יותר טוב ממנה לא תמצא אז אם בא לך מנות בואי לך של הבנות ואם בא לך לבנים רובים לבנים עוד יום בשגרה מריחים פה הכתרה שאלתי מה עושים אמרו לי חתונה שאלה וויר אמר חזה מה זה חזה עופרה חזה הכתרה כולם באות להכתרה כולם באות להכתרה בואו תדעי מכירת סלטים אל תדאגו גם קינוחים בשנות ה-50 עלייך לסלים עושות מורלים כמו בסרטים מפליות שוטפות רוצות שערות עושות סיבובים בכל מקום איך הן עושות את זה נכון יש פה אווירה של סיירים מה? איך בא לי לחזור לשם וואי כן אחוז שלי זה לא ייתכן עוד שנייה הכתרה כולם באות להכתרה כולם באות להכתרה היידי בא לך ליהנות בואי להכתרה של הבנות ואם בא לך לבנים קופי מהפנים הכתרה כולם באות להכתרה איזה אווירה היידי סלטו מי מלא וואו, עוד אחד. אוי נפל הגלגל רגע שנייה סוס פספוסים מאחורי הקלעים, וואו. מאחורי הקלעים. אלן תסירי שלושה בננה. זה לא עולם, זה בית משוגעים, כולם כאן סרוטים וגם אני שרוט עליו. כן. האם המוח בתווים? אכן השם יודע.